חיים קורן, לשעבר שגריר ישראל במצרים, תשמע, יש שני דברים שלא שמעתי מאז התקרית הזו אתמול. אחד, ביקורת עקיפה נגד מצרים על מה שהיה שם, ושתיים, התנצלות של המצרים. גם התגובה המצרית הייתה תגובה מאוד רפה, מאוד, בוא נאמר, אמורפית כזו, שאולי היה שם איזה חייל סורר, אבל ישראל צריכה לדרוש התנצלות. אז העניין שראש הממשלה התייחס אליו, אני חושב בצורה מאוד ברורה, התגובה של המצרים הייתה באמת מביכה, והיא זלגה מהר מאוד לאמצעי התקשורת במצרים, ואני מניח ששר הביטחון שלנו, שתאם עם שר הביטחון המצרי והרמטכ"ל המצרי והרמטכ"ל שלנו, הודיעו כולם שהם ימצאו ביחד את החקירה עד תום, ואני אבל יש למצות את החקירה עד תום, ויש לקחת אחריות על מה שקרה שם. אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה אם היה מצב הפוך, שבו חלילה הישראלי יורה בחיילים מצרים, איזו מהומת עולם הייתה מתפתחת, ואיכשהו כאן זה עובר בסוג של שלוות נפש מהבחינה הזו, שלא מפנים אצבע מאשימה ואומרים למצרים, חברים, קחו אחריות, שאו באחריות על מה שקרה כאן. טוב, אני שמעתי התייחסות של ראש הממשלה מאוד ברורה בעניין הזה, שהוא מצפה מהם לתיקון ההתנהגות הזאת ולמצות את האמת עד תום. האמת היא שגם אני הייתי שמח לשמוע הודעת תיקון על הדבר הזה. אני גם משער מאיזה זווית הבכירים שלנו מסתכלים על העניין הזה, והם היחסים הבאמת יוצאים מן הכלל האסטרטגיים שיש לנו עם מצרים, והרצון גם המצרי וגם הישראלי לפתור את הבעיה הזאת מהר וטוב. לא בכדי אמרתי שהם מובכים, כי הם לא ציפו לדברים האלה. אני רק מזכיר שכל אימת שצריך תיווך בעזה, או דברים הרבה יותר גדולים מזה, או המעורבות המצרית בשנים האחרונות, גם בנושא שלנו עם עזה ודברים אחרים, היא משמעותית מאוד. למרות שאני כן חייבת בעניין הזה לומר לך, תשמע, יש לנו הסכם שלום עם מצרים, אבל המצב כרגע במצרים הוא לא המצב האידיאלי מבחינתנו. אנחנו יודעים שהדיפלומטים הישראלים מסתובבים שם עם הבטחה מאוד גדולה. ברמה של דיפלומט ישראלי לא יכול להסתובב היום בקהיר בלי מאבטח. 45 שנה אחרי שחתמנו על הסכמי קמפ דיוויד, העם המצרי לא חי לגמרי בשלום עם ישראל. יש שם הסתה מאוד גדולה, יש שם שנאה מאוד גדולה. זה לא המצב האידיאלי מבחינתנו. כן, אבל כולנו חווינו את זה. מי ששירת במצרים, וגם אני כשגריר, ההבטחה היא לחם חוקנו, והאיומים על חיינו באים לא רק מטעם המצרים, אלא גם מארגונים אחרים, ואנחנו למדנו לחיות עם זה. לא שזה בסדר. עכשיו, הסיפור הוא נכון, אבל כשאת משווה את התקופה היום לתקופה שהייתה בזמן מובארק, למשל, המצב היום הרבה יותר טוב, וגם בעניין ההסתה, אני מסב את תשומת ליבך שהנשיא הזה, סיסי, הכניס לתוכנית הלימודים טיפול בנושא של הסכמי קמפ דיוויד. הם מכניסים את העניין הזה של אנטישמיות. הוא משפץ בתי כנסת יהודיים, גם באלכסנדריה וגם בקהיר. כן. זה נעשה בשקט, זה נעשה בהתמדה, אבל זה נעשה. זה לא היה קודם. כן, ועדיין הלל, אנחנו רואים פה שוטר מצרי שמגיע עם 6 מחסניות וקוראן. כלומר, הייתה כאן איזושהי הסלמה, איזושהי סלימיזציה בחיים האישיים של אותו שוטר. משהו שיכלו לשים עליו את היד לפני כן? תראי, הוא גם נהדר ממסדר הבוקר, גם מעידים שראו אותו מתארגן, מתגלח, עושה איזושהי, לא יודע איך לקרוא, זה הכנה טקסית, כמו שעושים מחבלים מתאבדים. הם גם דיווחו לישראל בעצם מאזור השעה 4 שהוא נהדר, לא, סליחה, רק ב-9 בבוקר הם דיווחו שהוא נהדר. אני מבין שסמוך שישראל כבר ידע על האירוע. כן, סמוך להימצאות הגופות דיווחו ממש זמן קצר לפני כן. וגם את רואה, הוא חוצה את השטח, והוא לא חוזר חזרה לשטח מצרים, וכאן הוא מסיים את האירוע. ובואי נודה על האמת, אם הוא חוזר לשטח מצרים, אני בספק אם מישהו היה בכלל ממצא איתו את הדין בצד שלנו. הוא נשאר בשטח, מנסה להרוג, מצליח, ובעצם הגיע כדי למות, שהיד לכל דבר. וכן, בהחלט עולה כאן לשאלה, ואני מצטרף גם לדבריו של השגריר לשעבר, שישראל מחויבת פה באמת לדרוש התנצלות פומבית, לא משתמעת לשתי פנים, ודאי לא השקרית שהגיעה אתמול ב-2 בצהריים, אלא משהו פומבי, וגם הסיסי עד עכשיו קולו לא נשמע. כן, אז אגב, הוא לא הוגדר במצרים כשהיד, חשוב לציין את העניין הזה, אלא, וזה משנה,
מבחינת הרשתות החזרתיות, פלסטינים ואחרים שמתלהבים. כלומר, היחס הוא לא כמו ברשות הפלסטינית כשמישהו יוצא לרצוח יהודים. לא, במקרה שלו, של השוטר הזה, השוטרים האלה הם לא האליטה, הם כוח אדם לא מזהיר, הוא פחות טוב, שהוא בגלל הסכמי קמפ דיוויד, ביקשנו שלא יהיה צבא על הגבול וכולי. ואני רק אומר בצורה כוללת שגם אנחנו, צה"ל עושה שם עבודה מבחינה של מניעת סמים וכולי, וגם המצרים, עבודה מאוד חשובה. אז מיד נמשיך ונרחיב בעניין.